שוב, זיכרונות כלליים מאוד, היה תמיד ארבע קירות סגורים ולא יצאתי כאמור. אתה זוכר פחד, אתה זוכר שמחה עם המשפחה, אתה זוכר... אני לא זוכר שמחה, אני זוכר תמיד רק פחד, כן. אני לא שום זיכרון של שמחה. פחד, דאגה למחסור של יום-יום, אין אוכל, אם חלילה וחס אני זוכר, פעם הפלתי איזה סיר עם מרק, זה היה אסון בינלאומי, הלך האוכל. מגיע תפוח אדמה רקוב שהצליחו להבריח את ה... מבחוץ לתוך הגטו, וזה הפך להיות אירוע חגיגי. ותמיד הידיעות השחורות שהדברים נעשים גרוע. איזה בני אדם ראית? את אמא? אני ראיתי את אמא ואת אבא. אין לי אחים, לא היו לי אחים. ואת הקרובים. יש לי את האחות בגטו. לא ראית ילדים אחרים? לא יכול להיות. האקציה של ילדים, אני חושב, משהו מוקדם מאוד. כך שלא ראיתי ילדים אחרים. אני לא זוכר את עצמי משחק בגטו, זאת אומרת, אני לא זוכר ששיחקתי, אני לא זוכר את עצמי לומד. מה עשית שלוש שנים? אתה זוכר או פחדת? פחדתי, כן. חיים בפחד.